כאן כל ישראל ברשת א', השעה 7:05. האזינו אתה לשיעורו השבועי של הרב עדין שטיינזלץ בספר התניא. בשיעור זה אנו עוסקים שוב בהקדמת המחבר, ובעצם באמצע עניין. המחבר ניסה להסביר תחילה, בעצם להתנצל, משום מה הוא כותב ספר, מה טעמו, מה טיבו של ספר זה. והוא הסביר מתחילה מדוע אומרים חסידים שאי אפשר להסתפק ואי אפשר לקבל כדי הצורך, בפרט בדברים הנוגעים לעבודת השם ולדברים הנוגעים לנפש ולנשמה, בספרים הכתובים. והסביר כי יש הבדל מהותי בין ספר לספר, ובעיקר בין אדם לאדם. כל אדם הוא נתיב לעצמו, בעצם עולם לעצמו, ואין אדם אחד מקבל ממה שמקבל חברו, ואיננו מתרגש מאותם דברים. ודיבר שאומנם באופן כללי מאוד התורה היא בעת הרי נחלתם של כלל ישראל. כל ישראל, מראש ישראל, מראשי שבטיכם, עד לחוטב עצים ושואב מים ברוחניות, למור, מראשי ישראל הגדולים, עד לקטני קטנים, כולם קשורים בתורה. ולפי זה דבר הנובע רק מן התורה, מן התורה שבכתב, ממאמרי חז"ל, היה צריך להיות כמעט לפי ההגדרה שווה לכל נפש. אף על פי כן אין הדבר כן, והוא הסביר מדוע. כי אמנם התורה מדברת אל כלל ישראל, וכל אדם ישראל יש לו מקום בה, אולם לא כל אדם זוכה למצוא את מקומו הפרטי שלו בתורה. למור, אמנם התורה יכולה וצריכה להידרש באופן שאיננו רק כללי, כלל יהודי, אלא גם פרטי, פרטי עד לחייו, אישיותו והווייתו הפרטית של כל אדם מישראל, יהא אשר יהא, בכל מקום שהוא. אף על פי כן, כדי לדעת לקרוא את התורה בצורה הזו, כדי לדעת להבין אותה באופן המדבר אליי, האדם, באופן שבו נפשי שלי שומעת ומתרגשת, זוהי זכות מיוחדת, ולא כל אדם זוכה להכיר את מקומו הפרטי בתורה, את דרכו המסוימת שלו בתורה. יתר על כן, גם כאן, באף בתורה, משום שהיא כללית, משום שהיא עוסקת בכל ישראל, יש בה נתיבות מיוחדות, ולא כל הנתיבות שוות. והנה, אף בהלכות איסור והתר, כלומר בדברים שבהלכה, שהם מן הנגלות לנו לבנים. אלה הם דברי תורה, תורת הנגלה, בין שאנחנו עוסקים בגמרא, בין שאנחנו עוסקים בהלכה למעשה ממש. ולכאורה הדברים האלה הם ברורים, הם בנויים ביסודו של דבר על שיקולים הגיוניים כוללים, והיו צריכים להיות אחידים. אף על פי כן, מצאנו ראינו מחלוקת תנאים והמוראים מן הקצה לקצה ממש. אמנם התורה הנגלית הייתה צריכה להיות פרוסה לפנינו, ברורה וארוכה, ואף על פי כן אנחנו מוצאים לא רק בדורות אחרונים שאנו יכולים לתלות במיעוט הדעת ובחוסר השגה, גם בדורות הראשונים גדולי עולם ששלשלת הקבלה הייתה סמוכה, הייתה קרובה, קשורה יותר, אף על פי כן אנחנו מוצאים מחלוקות לא רק בפרטים קטנים, גם בדברים יותר חשובים, ומחלוקות הבנויות מן הקצה לקצה, אחד אוסר, השני מתיר, בלי כל תנאי ביניים. וכאן אנחנו אומרים שפירושו של דבר שיש הבדל מסוים. ומדוע? אילו ואילו דברי אלוקים חיים, גם דברי האוסרים, גם דברי המתירים, כפי שאומרת הגמרא באותו עניין, על כולם ניתנו מרואה אחד. אם כן, כולם דברי אלוקים חיים. וכאן יש שוב, כבדרך אגב, הערה והסברה על משמעותו ועל פשרו של המושג. נאמר דברי אלוקים חיים בלשון רבים, לא דברי אלוקים חי. והכוונה היא לרמז על דבר מסוים, על שם מקור החיים לנשמות ישראל, הנחלקות דרך כלל לשלושה קווים, ימין ושמאל ואמצע. אם כן, אף על פי שהחיים
מקור החיים הוא אחד, אבל אין החיים זורמים בכיוון אחד ובאופן אחד. בכללו של דבר, אנחנו אומרים שגם עולמות הקדושה העליונים פועלים, משתלשלים, שופעים בשלושה קווים שונים, בשלושה כיוונים שונים, שהם מכונים בספרי הקבלה ימין ושמאל ואמצע, שהם מבחינת נפשות בני האדם, מבחינת ההתייחסות שאנחנו קוראים לה התייחסות האמוציונלית, האישית, הפרטית, הם חסד וגבורה ותפארת רחמים. למור, קו ההשפעה העליון לנשמות ישראל, שהוא גם הנותן את התורה וגם יוצר את הנשמות, איננו בורא אותן כולן כאחת. הנשמות מעיקרן, נוסף להבדלים הפרטיים שיש בין אדם לחברו, יש גם הבדלים כוללים, יש נתיבות יסוד, דרכים עקרוניות גדולות, שהן שלוש דרכים. הדרך, דרך הימין, שהיא דרך החסד, אהבה, היתר וכיוצא בזה, כאשר יבואר במקומו. יש דרך אחרת, שהיא דרך ההגבלה, החומרה, הזהירות, היראה, הדרך האחרת, ויש דרך ממוצעת, דרך הרחמים, הממזגת בתוכה את שתי הדרכים הללו, אבל היא דרך מיוחדת בפני עצמה. ואם כן, הדרכים הללו אינן הוויות רק של מה שעולה בליבו של אדם, קפריזה של רגע, אלא היא, הדברים קשורים להוויית נפשו, לעצמה, למהותו הרוחנית. מי הוא אותו אדם? מה מהותו? מה עניינו? ולפי נשמתו כך פועל האדם בכל דרכי חייו. ולכן, נשמות ששורשן באופן כללי ממידת חסד, הנהגתן גם כן להטות כלפי חסד. ולכן, כאשר אותו אדם שנשמתו היא מבחינת חסד עליון, נעשה חכם, דיין, מורה, הרי הוא נוטה לראות את הדברים בדרך אחת, להקל, כנודע. וכיוצא בזה, כאשר אדם נשמתו היא משורש הגבורה, למור משורש היראה והזהירות, על כן תהה נטייתו הטבעית להחמיר. ואם כן, ההבדל בין האנשים השונים, שהוא הבדל של מהותם שבקדושה, הוא שיש נתיבות שונות בקדושה. הנתיבות הללו אינן נתיב אחד של אמת ונתיב אחר שאינו של אמת, אלא יש דרכים שונות, דברי אלוקים חיים, הנבדלים זה מזה בשני כיוונים, וכל אדם שנשמתו שואפת ממקור מסוים, גם כל מבנה הוא הרוחני, תפיסת עולמו, דרכו, בכל דבר שיעשה, יפעלו באותו כיוון. אין זה אומר שאדם שמידתו היא בחסד יאמר שכל דבר הוא מותר, שהרי אז הוא יוצא מתחומה של הקדושה, אלא שאדם שנטיית נפשו היא בבחינת החסד, רואה בדברים שיש בהם ספק, שיש בהם צדדים שונים, הוא רואה את צד החסד. בעוד שחברו, שגם לו יש נשמה קדושה, והיא נשמה מבחינת מכוח היראה והגבורה, הוא רואה בהם את צד החומרה ואת הצד ואת הפנים לאסור. ולכן, שני האנשים השונים ייצרו דעות שונות, ובתוך התורה האחת, תורת כלל ישראל, יימצאו לפיכך נתיבות שונות, נתיב של כולה, נתיב של חומרה, נתיב של חסד ונתיב של רחמים. וכל הנתיבות הללו, שהם אומנם אמת, אינם זהים זה לזה. הווי אומר, האנשים השונים, מבחינת מקור נפשם ומוצאה, גרועים אפילו בתורה, ואפילו בתורה הנגלית, שלכאורה הכל בה צריך להיות פשוט, גם הם רואים צדדים שונים, שכן נטיית נפשו, המבנה היסודי של האדם, מתה גם את כוח הבנתו ותפיסת עולמו בכיוון מסוים, להקל או להחמיר, למצוא דרך ביניים או למצוא דרך קיצונית, וכל כיוצא בזה. ואם כן, אפילו בדברים שהם דברים שבנגלה, אנחנו מוצאים שוב אותו הבדל, הבדל האנשים הפרטיים, אנשים שונים זה מזה, ומשום כך, אינם רואים את הדברים באותו אור עצמו.
כל שכן וקל וחומר בנסתרות לשם אלוקים. עד כאן דיברנו בדברים שבהלכה. הלכה מנויה על מבנים לוגיים שניתנים להסברה, שאפשר להתווכח עליהם, שאפשר להידיין בהם. ואף על פי כן אנחנו רואים ששני אנשים שונים, ששניהם מתכוונים לקדושה ורק לקדושה, ולשניהם יש כיוון הנפש ודעת והבנה והשגה שבקדושה, אף על פי כן הם יראו אותו דבר עצמו משתי נקודות ראות נבדלות. כאשר אנחנו מגיעים לדברים שאינם בנגלה, בנסתרות לשם אלוקינו, דעינון דחיל אורחימו, היראה והאהבה, דבמוחה וליבה, דכל חד וחד, שבאותה יראה ואהבה שנמצאים במוחו וליבו של כל אחד ואחד, כאן אנחנו נמצאים בתחום שהוא מסובך, מורכב ומוסתר לאין ארוך. כל עוד אנחנו עוסקים בתחום הנגלה, יש לנו מקום לדיון הגיוני, ברור, פחות או יותר. אנחנו יכולים להשוות דברים זה עם זה, ולהגיע למסקנות אחידות, פחות או יותר. אין הדבר כן, כאשר אנחנו עוסקים בעניינים כמו יראה ואהבה, בדברים התלויים בלב, ברגש, דברים שאי אפשר לדון בהם ואי אפשר לבנות אותם במערכות לוגיות מוגדרות אלו אחרות. בתחום זה ההבדלים בין אדם אחד לחברו הם עצומים. יתר על כן, אין דרך טובה להעביר דברים מתחום אחד אל התחום השני. קשה עד מאוד להבהיר מה שנמצא בתוך תוכו של אדם לאדם אחר, ואם גם הוא מבין וחכם, אלא אם כן נפשו כשלעצמה בנויה בתהודה אל נפשו של המדבר. ועל כן, ההבדל נעשה פה גדול מאוד. שכן בדברים אלה של יראה ואהבה, שדברים הנוגעים לרגשותיו של האדם, להתייחסותו אל דברים, כאן אנחנו מוצאים הבדלים תהומיים, שכל חד וחד לפום שיעור הדילי, לפי שיעורו שלו, ואנחנו מגדירים מה זאת אומרת לפי שיעורו שלו, לפום מה דמשער בליבי, לפי מה שהוא משער בליבו. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש, על פסוק, נודע בשערים בעלה. בזוהר, כשנידון פסוק זה נודע בשערים בעלה, נאמר שבעלה, בעלה דמטרוניתה, בעלה של השכינה, הקדוש ברוך הוא, נודע לכל אדם בשערים. ומהו בשערים? לפום מה דמשער בליבי, לפי מה שאדם משער בליבו. למור, יכול אדם לכתוב ולקרוא ספרים רבים על הכרת האלוקות, על השגת האלוקות, ואף על פי כן, מה שהוא באמת מגיע אליו, מה שהוא מגיע לנקודת הידיעה, לא ידיעה פורמלית של אמירה או חזרה, אלא ידיעה שבהכרה היא לפי מה שהוא משער בליבו, אותה תבנית שאדם באמת יכול ליצור בתוך ההוויה הפרטית שלו, היא האופן שבו הקדוש ברוך הוא נודע. למור, הקדוש ברוך הוא נודע לכל אדם באופן אחר, בדרגה אחרת, לפי מה שהוא משער בליבו. ודברים אלה אינם ניתנים להעברה מאיש לאיש. כמו שאמר צדיק אחד, כי אני ידעתי כי גדול השם, הוא הדגשה על אני ידעתי. אמור, אני לבדי יודע מה שאחר איננו יכול לדעת. אין זאת אומרת שהאחר יודע פחות ממני, אבל הוא יודע זאת באופן אחר. לא, אי אפשר להעביר את ההכרה הזו מאדם אחד לחברו. היא פנימית, מהותית, אישית וסתומה. ומשום כך, כאשר אנחנו דנים בדקויות שבעבודת השם, כאשר צריך לייעץ לו לאדם בדברים הנוגעים לנפשו, לדברים הנוגעים לא רק למה יעשה ישראל לעשות באופן זה או לעשות באופן אחר, אלא בדקויות, בדברים הנוגעים לדקות שבנפש, להשגה, להבנה, לרגש, להתרגשות, בדברים אלה אדם יכול למצוא ספר שאומנם נכתב בקדושה ובתהרה והוא בנוי על הררי קודש, אבל אותו אדם שכתבו, שעשאו, נפשו הייתה בכיוון אחר, ואילו הלומד
נפשו מכוונת בכיוון בצורה אחרת, ואיננה מוצאת את הקשר הנפשי אל הדברים הכתובים. ואם כן, הדברים הללו הם אמנם קודש קודשים, ואמנם בתוכנם הפנימי המקורי שווים לכל נפש. אבל הנפש הפרטית הזו איננה יכולה להגיע להתקשרות עם סתרי הלב של נפש אחרת. ומשום כך, כל אלה באים להסביר מדוע רק ראייה, קריאה של ספרים, לימוד אפילו מעמיק בספרי מוסר, יש בו חיסרון מהותי, החיסרון של הסובייקט. הספר, בין שהוא מוגבל מבחינת עצמו, בגלל שכלו של הכותב, בין שהוא מוגבל בצורה אחרת, על ידי הוויית נפשו של הכותב, הוא על כל פנים מוגבל. הקורא איננו יכול תמיד למצוא את הנתיב מנפשו שלו אל מה שנכתב בדברים. ולכן הדברים יכולים להיות קדושים ומתוקים כמו שהוא אמר, ואף על פי כן אינם מדברים. ולכן זה היה הטעם שאדם הולך ומחפש לעצמו את רבו, את האיש שיכול להדריך אותו, שיכול להבין את נשמתו הפרטית שלו, את בעיותיו, את מכאוביו, את יסוריו שלו. וכאשר הוא נכנס לאלה, והוא מדבר שיחה מלב אל לב, מאדם לאדם, כאשר יש תשובה, תשובה ושאלה באים כאחת, יש טעם לפגישה הזו. זהו בעצם הצידוק הגדול לכל אותו עניין של הליכה אל הצדיק, ללכת לדבר על דברים הנוגעים לנשמה. ואם כן, עד כאן הייתה בעצם הסברה מדוע לא לכתוב ספר, מהן המגבלות של ספר, ומדוע החסידים מעדיפים את התורה החיה מן הרב החי המתייחס אליהם. אף על פי כן, כאן באה הקדמתו או הצדקתו של המחבר, מדוע הוא בכל זאת כותב. והוא אומר, ובדרכו בצנעה, אך ביודעי ומכרי כאמינה, קודם כל, הספר נכתב לאנשים מסוימים, הספר נכתב מיועד מראש, הוא איננו ספר כוללני, שמנסה לעסוק בבעיות כלליות, בתוך באיזשהו עולם מופשט שאיננו נוגע. הספר מדבר לאנשים מסוימים, ביודעי ומכרי, הם, כל אחד ואחד מאנשי שלומנו שבמדינותינו וסמוכות שלה, אשר היה הדיבור של חיבה מצוי בינינו, כפי הדרך והיחס שיש בין חסיד לרבו, שעם כל יראת הכבוד תמיד הוא דיבור של חיבה, של קרבת נפש גדולה, וגילו לפניי כל תעלומות ליבם ומוחם בעבודת השם התלויה בלב. אם כן, אותם אנשים שהוא בראש וראשונה פונה עליהם, הם אנשים חיים, לא דמות של קהל במופשט, אלא אנשים חסידים, שהם אנשים העומדים לפניו, אנשים שכל אחד ואחד מהם יצר קשר נפשי עמוק מאוד, קשר פתוח גלוי עד מאוד, בינו ובין רבו. ובקשר הזה לא כל דבר פעמים מספר החסיד לרבו, אבל על כל פנים תמצית העניין היא שהוא מגלה את הבעיות הנוגעות לעבודת השם, את מכשוליו, את הרהוריו, את בעיותיו, את ספקותיו, את הקשיים שבדרכו. כל אלה הם הדברים שבו החסיד שופך את ליבו ומנסה לגלות עד כמה שניתן לאדם לגלות, וליצור קשר בין אדם לחברו. ועליהם תיתוף מילתי ולשוני את סופר בקונטרסים אלו הנקראים בשם ליקוטי אמרים. אם כן, הקונטרסים הללו, אומר, נכתבו לאנשים מסוימים, לאנשים חיים, לבעיות מסוימות. הם תשובה לשאלות, הם תשובה לאנשים שפתחו את ליבם, לא הפשטה גדולה רחוקה, אלא לאנשים מסוימים, עליהם הדבר נאמר. במובן מסוים, כפי שהוא אומר, הדברים הללו אינם דברים שבכתב, שיש להם אופי מהותי אחר. דברים שבכתב נועדו כמעט מתחילה להיות ביטוי של נפשו של הכותב.
כאן הדברים הללו הם בעצם, צריך לראות אותם בתור קומוניקציה שהיא כמעט כשיחה שבעל פה, או אם נרצה זהו מכתב, מכתב שכותב הרב לחסידיו, לחסידיו שהוא יודע אותם, והוא משיב להם בכתב זה על הדברים שמעסיקים אותם, שכואבים להם, שפוגעים בנפשם שלהם, והוא הספר הזה שבעצם אינו אלא המשך של שיחה שבעל פה. למעשה נאמר כאן, יש כאן דברים שהם שיחה מלב ללב, אלא שהשיחה הזו משום הלחץ של הזמן והמקום, כדי לעשות אותה ניתנת להיאמר גם במרחק מסוים, גם לקהל גדול יותר, היא נאמרת עדיין כשיחה פרטית מאדם אחד לחברו, ומשום כך היתרון שלה. ומה תוכנם של הדברים? כן, קודם כל מבחינת המקורות, אומר המחבר, הקונטרסים האלו הנקראים בשם ליקוטי אמרים. ומדוע? משום שהם מלוקטים מפי ספרים. כמו שדיברנו, הספרים כוללים את כמעט כל מרחבה של ספרות התורה שבעל פה. רק חלק קטן מצוטט במפורש וביודעים. הרבה מאוד דברים אינם מצוטטים מילה במילה, אבל השפעתם ניכרת כאן. השפעה גדולה מאוד של ספרי היראה החשובים, ספרי עבודת השם, המוסר, של למין ראשית חוכמה עד שני לוחות הברית, וספרי המהר"ל מפראג, בהשפעה גדולה מאוד. ועוד יותר מזה, מפי סופרים, כלומר רבותיו, קדושי עליון, נשמתם עדן, המפורסמים אצלנו. למור, יש כאן תורה של הבעל שם טוב, בצורה אחת, עוד יותר מזה, תורתו של המגיד הגדול ממזריץ', רבו של המחבר, ומפי בנו של המגיד רבי אברהם, הקרוי המלאך, שגם הוא היה במידה מסוימת רבו, ואף דברים שנאמרו מפי מי שהיה רב וחבר למחבר לבעל התניא, של רבי מנחם מנדל מויטבסק, שאליו הוא רומז שקצת מהם, כלומר מן הדברים הכתובים כאן, נרמזים לחכימין באגרות הקודש, מרבותינו שבארץ הקודש תיבנה ותיכונן במרב ימינו אמן, שהרי רבי מנחם מנדל מויטבסק, שהיה המנהיג הכולל של החסידות אחרי מותו של המגיד, עלה לארץ ישראל, ומשם המשיך במידה מסוימת להנהיג את כל העדה על ידי מכתביו. במכתבים הללו יש גישה ושיטה קרובה לדברים האמורים כאן, אף על פי שאיננה כתובה באותה צורה של פירוש ופירוט. וקצתם שמעתי מפיהם הקדוש ביותם פה אימנו. אם כן, מקצת הדברים הם דברים שנכתבים בספרים, הם נמצאים גם באגרות, יש קבצים אחדים של האגרות הללו, בספר פרי הארץ, שכולל דברי תורה ומכתבים של רבי מנחם מנדל מויטבסק. ואם כן, כל הדברים הללו, קודם כל אומר המחבר, הם ביסודו של דבר מבוססים על מבנה שהוא המבנה של החסידות עצמה. ואף על פי שצורת הכתיבה, צורת הבנייה, צורת העריכת הדברים שונה היא כאן, מכל מקום אלה הם באמיתו, לאמיתו של דבר, כמו שהוא אומר, ליקוטי אמרים, דברים שלוקטו מתורתם של רבותיו וניתנו להם פנים חדשות בתוך הספר הזה.